כבוד היושב-ראש, כנסת נכבדה, ב-2.6 אה, יהיה תרגיל, תרגיל של אה, כל מדינת ישראל. אה, ואני כבר אה, חודש ימים אה, מקבל מכתבים ממרכזי חוסן בעוטף עזה. במשך כל השנים, לא, בתרגילים האלה לא הייתה אזעקת צבע אדום בעוטף עזה. וזאת מתוך הכרה עמוקה שהאזעקה הזאת, כשמפעילים אותה, אנחנו מיד מקבלים את הילדים ואת המשפחות לטיפול. זה מעלה את סף החרדה לממדים שאנחנו לא מכירים. מכתב יצא היום לשר הביטחון. בפעם הראשונה, לאחר 14 שנה, מבקשים להפעיל את האזעקה, כאילו ששכחו שלפני שנה היה שם צוק איתן במשך 60 יום. הילדים שלנו גדלים על אזעקות צבע אדום, הילדים שלנו יודעים בדיוק מה המשמעות של צבע אדום, לא צריך לתרגל אותם על המציאות המלחמתית שיש. אני מציע, כבוד היושב-ראש, ששר הביטחון יטפל בביטחון של התושבים. שראש הממשלה ושר החוץ יטפל במדיניות של הממשלה, אנחנו, תשאיר לנו את זה, ראשי מועצות לשעבר יודעים לחבק את התושבים ולטפל בחוסן. אבל בלי העזרה, בלי הביטול, לא נוכל לעשות את זה. שכל אחד יעשה את עבודתו. תודה רבה.